את פה. כן, אני פה. בעייתי? לא, ממש לא. שאני אלך? לא, לא, ממש לא. את מפחדת שחברה שלך תראה שאת מדברת איתי? מי? מי? ליה, מי? לא, ממש לא. את יודעת להגיד עוד משהו? חוץ מלא, ממש לא. כן. האמת שקבענו פה אחותך ואני. אז תסמסי לה, ותגידי לה שהמקום תפוס. את יודעת שאסור לי טלפון. שכחתי. אז לכי, ותגידי לה שהמקום תפוס, כי אני לא זזה מפה. אפילו אם זה מעצבן אותך. דני, זה לא מעצבן אותי. ואני גם ממש לא חלק מהריב שלו. אולי את לא חלק, אבל את נהנית ממנו. את מאוד נהנית מזה שפיניתי לך את המקום, ועכשיו את יכולה להיות צמודה אליה. תן אחיות. את אחותה. אני אף פעם לא יכולה להיות המחליפה שלך, ואני גם לא מנסה להיות. ואת יודעת מה? רק שתדעי שאני הצעתי לה להתערב ולהשלים ביניכם. הצלחת? בכלל רוצה להשלים איתה? כי היא רצתה ורצתה ורצתה, ואפילו שהיא לא יודעת מה קרה, היא רק התנצלה והתנצלה והתנצלה, ואת התעקשת לא לסלוח לה, ואת אפילו לא אמרת לה למה את ככה. כן. יהיה קורבן. דני, מה את רוצה? באמת את רוצה להמשיך את הברוגז הזה ועוד עכשיו לריב גם איתי? בכיף. או שאת רוצה אולי להשלים עם אחותך, ואז אני מוכנה לעזור. דני, את רוצה להשלים עם ליה? טוב, יש לי רעיון מטורף למופע שאנחנו הולכות לצפות בחג החגים, את שומעת? אוקיי, אז שתינו נהיה נסיכות, ואנחנו הולכות לכתוב מילים חדשות ומצחיקות על כל מי שלומד כאן בכיתה, ולשיר את זה לפי שירים שכולם מכירים. נו, תמדדי. יואו, זה גם בול הצבעים שלך, זה יהיה מהמם. יואו, נהיה צמד, את ואני. רגע, דני,